מאמא מיה, וזה טוב, זה לוקח את כולנו. תנו לי ווליום בבקשה, כי הנה... אל תתערב! יואו, תתערב! לא, לא, תתערב! אמא, היא לקחה לי את החולצה מהארון. אמא, היא לקחה לי את החולצה. את החדר, שירלי, מקלחת ולצחצח שיניים. קדימה. אמא, מתחיל עכשיו אקזיט בטלוויזיה. אמא, עוד פעם אחת, אני אשמע. קלחת, חביתה ומקלחת. סוגרים את היום. אמא, עוד פעם חביתה לארוחת ערב? נו די, רק ביצים אוכלים בבית הזה. אני מתחננת אלייך, לכי לאמבטיה. אין לי כאן אוויר. אני מדברת לקיר, לכי להתקלח. אני לא מבינה למה תמיד אני צריכה להתקלח ראשונה. את רואה אמא? גם על זה יש לסענות. מה את מתערבת? למה תמיד אני ראשונה? למה, למה, למה היום את? מחר היא, מחרתיים אליהו הנביא. למה? ככה. ככה זאת התשובה. נכון? זה בית משוגעים כאן. באמת בית משוגעים, תלכו לסיים מה שביקשתי, שירי. תקשיבי לי, מתוקה, תקשיבי. זה סוף היום. את ילדה גדולה, אני מבקשת שתעזרי לי. גם לי מגיע איזשהו רגע של שקט. רגע. למה בכל ערב בסלון שמתחיל איזה עניין? שולחים אותי לישון, מתחיל איזה עניין. שולחים אותי לישון. למה בכל ערב זה לא צודק? אחותי שוב במחשב, ואחי עליי צוחק. אחותי שוב במחשב, אחי עליי צוחק. ואמא צורחת, תנצי כבר למקלחת, סדרי את הילקוט, כי את תמיד שוכחת. אם תגידי לי עוד פקודה, את אחי ואחותי, אותי את לא צריכה. אמא, אבא, כל דבר צריך כאן לשאול. תנו לי חופש, רוצים לבד לגדול. אמא, אבא, כל דבר צריך כאן לשאול. תנו לי חופש, חופש להכל. לפעמים באמת בא לי לברוח. הלוואי והייתה לי משפחה אחרת, עם אחים אחרים ואימא שלא יושבת כל היום על הראש. בית שאוכלים בו עוד משהו חוץ מחביתה בארוחת הערב. בית עם שקט, עם פרטיות, עם טלוויזיה, כמה שאני רוצה. בית שיש בו אוויר. באמת תודה רבה לך. לילה טוב. רבי את האור, סגרי את הטלוויזיה. נמאס לי. שירלי! מחר אין שביתה, הולכים לבית הספר. עוד מעט, אימא, נו. עוד מעט, עוד מעט. שירלי, את יודעת כבר מה השעה? כבר נורא מאוחר. אני הולכת לחפש לי מאמא מיה, אימא שתוריד לי את הרקיע, אימא שתקנה לי מתנות, שתגיד ילדה, אתה יפה בבנות. הולכת לחפש לי מאמא מיה, שתיתן לי כוח עד אשר אגיע. אמא שתקשיב לי באמת, אמא שכזאת שבזכותה אלמד לתת. מאמא מיה, מי את מיה? מאמא מיה, מאמא מיה, מי את? תמצאי אחריה עד שאמצע
עושה מדליקים? הם עושים מה שהם רוצים. והכי חשוב, אמא שלהם, היא לא יושבת להם על הראש. זאת בדיוק המשפחה שאני מחפשת. כן, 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 לכל מי שמתקשר. היי. היי. אהלן, אחותי. הוא קרא לי אחותי. בואי שבי. איפה אמא? רוני, איפה אמא? אני אנסה לאתר אותה בטלפון. את אמא שלנו אפשר לתפוס רק בטלפון. תגידי, בא לך פיצה? מה, אני יכולה להזמין? איזה שאלה. את יכולה להזמין מה שבא לך. ואמא לא תכעס? מה פתאום? אמא אף פעם לא כועסת. אמא? היי, חמודה שלי. היי. אני בבית. חשבתי שנעשה לנו אחר הצהריים של כיף, רק אתם ואני. בא לי לקחת אתכם לסרט, ואחר כך לפארק מתנפחים. לפארק מתנפחים? כן. איזה כיף. טוב, אז אני גם אראה לך את הריקוד שהכנתי ליום המשפחה. איזה יופ. מה, את רוקדת? נהדר, מותק שלי, אז בואו מהר, אני מחכה לכם. טוב. ביי. איזה יופי. כמה שעות של כיף, רק עם הילדים. קדימה, אמא מחכה לנו בבית ליום כיף. אי אפשר לחיות בקצב הזה, זה מתוק. לבד, לכל פלי. נולדתי עם האצבע. ומה עם הריקוד שלי? אמא הבטיחה שהיא תראה אותו. אני רוצה אמא שכשהיא מבטיחה, היא גם מקיימת. קודם חשבתי שאמא שלי לא נותנת לי אוויר. אבל בבית הזה יש רק אוויר, אין אמא. אז מה טוב בזה? אני הולכת לחפש לי מממיה, אמא שתוריד לי את הרקיעה, אמא שתקנה לי מתנות, שתגיד ילדה, אתה יפה בבנות. מסתבך עם אמא שלו זה? היא גבר גבר. סליחה, ילד, אתה גר פה בסביבה? חיובי. אז למה אתה לובש מדהים? מה, אתה חייל? לא, אבל יש לי אמא רסארית, וכל החיים שלנו זה צבא. די, מה כמו בצופים? פעולות, טיולים, אוהלים, איזה כיף! זה פיצוק הבית שאני מחפשת! גיד, אני יכולה להצטרף למשפחה? איזה שאלה, אמא שלי שמחה על כל חיים... פה חיילת שריולה, תתייצבי! תראה, מה האחור הזה? נמקי, פרטי, מה קורה? אמא... אני הולכת עם התרמיל הענק הזה, עם האפוד, עם הממיות, זה ממש ממש כבד לי, ואנחנו בסך הכל גרים ברמת גן, זה לא קצת מגוחך? זה פטל השאלה הזאת לנו. תראי, אמא... אפ! המפקד! בית! בית! דברי. אני יכולה לדבר חופשי, אמא? למה לא? פה מדבר בליה. שחקי עוד בדבנבה. זה כן, אמא? בבנו, דברי! בבית שלי הייתי רגילה להכין שיעורים, לסדר קצת את הבית, לנקות טיפה את החדר וזה. והאמת שלא כל כך אהבתי את זה. אבל רק כשהגעתי לכאן ופגשתי אותך, רק עכשיו אני מבינה כמה את מרוככת. לא, לא. כמה את מלבבת? לא. כמה את מהממת? לא, כמה את מי עדן? לא, לא. מלפפון? לא, כמה את מגדולן? לא, כמה את מטורללת? כן! את! מאוד! אפ! פגעת בי שריון לי! יחזי את עצמך! אפ! אבו! אפ! שריון לי, את עולה למשפט. מה? אבל על מה? על ההתחצפות. הצבא זה לא משחק ילדים! אבל זה מה שאני מנסה להסביר לך, באמת, אני בסך הכל ילדה, אני רוצה לעשות כיף וצחוק, ואני לא יכולה לקבל פקודות בבית. זה נראה לי מוזר, ואני לא בטוחה שזה הבית שאני יכולה... אפ! שריון לי, תפסי עמדה, צערי, אין, אל ת... שריון לי, אמא, תבקשי סיסמה! יודעת מה להגיד. ממש. זאת הילדה, תפוס את הילדה! בואי לפה! בואי עכשיו על המגרם, אתה סוף סוף! לא! מי אתם? לאן אתם לוקחים אותי? הביתה! אני לא רוצה לחזור הביתה! אני גם לא רוצה להישאר בבית הזה! מה? שריון לי! עם אמא שכל היום נותנת פקודות, אבא שזוחל על הרצפה! היי! אני בורחת! אך שאמא מחכה לך בבית, גם אבא. ושוב במסע החיפושית, לבד בעולם מהלכת, תגידו לי מה עכשיו עושים, לאן אני שייך? מצאתי לי אמא מאוד עסוקה, אמנם היא חשבה שאני מתוקה. היי, בובולוני, דווקא ברגע חשוב באמת, האמא הזאת חייבת לצאת. פגישות טלפונים, המון עבודה, אולי
שכחה שאני עוד ילדה, ולוח זמנים לעמוד זו חובה, אמא כזאת לא תודה. אני כל הזמן רואה טלוויזיה, סכר. בסדר, כל הזמן את רואה טלוויזיה. מה, אמא שלך מרשה לך לראות טלוויזיה מתי שבא לך? על מה את מדברת? היא לא מוכנה שאני אסגור אותה. היא מערבבת לנו את האוכל עם השלט. היא פותחת את הבוקר עם אזמרלדה, מסיימת את הלילה עם טרס פרלסה. די! אמא שאוהבת טלוויזיה! זאת בדיוק האמא שאני מחפשת! איך קוראים לך? פריצי. פריצי מה? פריצי. בלי שם משפחה. כמו ריטה. איך קוראים לך? אני שירלי. אני יכולה להיות אחותך? בסדר. ודאי. כמובן, היום כולם אחים. בואי, אני אקח אותך. איזה כיף. אני כבר מתרגשת רק מלהיות אחותך. סתמי, ובואי. אוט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 ו
פריצי, בואי! פריצי, אני מכירה אותם, הם מנסים לחטוף אותי! רוצי, וחכי לי מעבר לפידה. אני מחסלת אותם ומגיעה. פריצי, נו מה, את תחסלי אותם? ברכי, וסתובך. איזה כיף, אמא. צי, רק אני, את והטלוויזיות. הרבה. את יודעת שאצלי בבית הייתה רק טלוויזיה אחת. אחת? אונה, טלוויזיה. בית שלם, כאן אונה טלוויזיה, זה טרגדיה. כן, וגם אסור היה לי לראות בערב, כי יש לי מחרת בית ספר. לא, ממוארו. אז בגלל בית ספר את מפסידה מיכאלה? לא, יסמין נורא תפקה מזה. אבל זה לא משנה, אמא. עכשיו אני יכולה לראות טלוויזיה כמה שאני רוצה. נכון. ועכשיו יש לך בית מלא קפוארה. אמא, סי? אני חייבת לספר לך משהו. נו, בוניטה, נו, נורה. עכשיו רואים טלוויזיה. יש עכשיו המורדין. אז אחרי המורדין? נו, אחרי המורדין יש מסטיק בניקולודיון. פריצולה מתה על התוכנית הזאת. ומתי נגמר מסטיק? בדיוק שמתחיל ירח פראי. אבל ככה לא נוכל לדבר אף פעם. על מה יש לדבר, בוניטה? זה הכל יש בטלוויזיות. ששש, המורדין. יור מאמא מסגיב הסמיריון. תעזבו אותי, נו, אני לא רואה כלום. נו, בטח, יש לך סמרטוט על העיניים. זה מסתיר, תראי. אימאלה, תעזבו אותי, מה
תעשי אותנו עשירים! אבל אין לי כסף, באמת! עכשיו את מתקשרת לרדיו ואומרת להם שאם הם לא מביאים לנו מיליון, אנחנו נעשה ממך בורקס. אני מתחננת, עזבו אותי! אם את לא רוצה לחזור הביתה בתוך בצי קלים, עכשיו את מתקשרת לרדיו ואומרת להם שיביאו לנו את הכסף. הלו? הלו, זה רן השדרן? כן, כאן רן השדרן מרדיו הילדים. רן, זאת אני. אנחנו מכירים? זאת אני, הילדה. אצלנו ברדיו כולם ילדים. זאת שירלי, הילדה שברחה מהבית. שירלי מתוקה שלי, קדימה. איפה את? תגידי איפה את, אני באה לקחת אותך עכשיו. אם את רוצה את הבת שלך, תביא לנו מיליון שקלים. לא מיליון, לא ילדה. אמא, אני כבר בבורק הזה. אם לא תעשו מה שאמרנו לכם, הבת שלכם תשפ... עכשיו תגידו לי, חמודה, לאן את צריכה להגיע? אני מחפשת בית, ואימא, בית שאני אוכל להיות בו. אני יכולה לבוא איתך הביתה? את מתפרצת לדלת סגורה. בוודאי שכן, אני משה, ויש לי אחות יומה לשה, ויש שתינו גרות בבית עצום, גדול, לבד, בחוסר הרמוניה מושלמת. לבד? מה, אין עוד ילדים? אני אהיה בת יחידה? כן, את יהיה אצלנו בת יחידה, ואת תתאימי לנו כמו כפפה לברך. בלי אחות שתחתת לי בארון, בלי אח שיציק לי על המחשב. זה בדיוק הבית שאני מחפשת. איך את מרגישה עכשיו? עכשיו אני מרגישה בסדר. מה שסיפרה לי שאני אהיה בת יחידה, ושאתם תטפלו רק בי. בטח. הופה! אני לא יודעת, אני לא הסתדרתי עם האחים שלי ועם אמא שלי, והחלטתי שאני אחפש לי משפחה חדשה. נו. אז עברתי בתים ופגשתי אמהות ואחים ואחיות, ועכשיו אני כבר ממש מבולבלת. אולי הכי טוב בבית, אולי הכי טוב שאני אחזור לאימא? מה זאת אומרת? יו, איך היא עזרה לי? היא עזרה לי להבין שמשפחה זה הדבר הכי יקר בעולם. ושאימא, אימא באמת יש רק אחת. אימא! אימא! מה קרה, מתוקה שלי? מה קרה? אימא, מזל שהגעת, הם כמעט חטפו אותי. מי חטף אותך? הם! מי זה הם? הם ברחו! מתוקה שלי, את רק חלמת חלום. נכון! זה היה חלום! יואו, אימא! אני כל כך שמחה שאני בבית! ירדני, את יכולה להיכנס לחדר שלי ולקחת מה שאת רוצה מהארון. מה? גיא! אני נשבעת לך, יותר לא אפריע לך על המחשב. אריק, כל כך התגעגעתי אליך. אתם לא מבינים. אני גיליתי שהמשפחה שלי זה הדבר הכי יקר לי בעולם. ואימא. מה מתוקה? את האחת והיחידה. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אתכם, חמודים שלי.